אנשים חברים, כאן אנחנו בעוד סרטון של אדיר וורלד, ופשוט נכנסתי לקרייזי גיים וראיתי משחק של שליטת בנק, אז למה לא? אוקיי, והתחלתי לשחק בזה, עסקתי 250 שקל, בואו נראה עם איזה קבוצה אני אכנס. הם לבדי לא תודה, עד שנמצא איזה קבוצה טובה. תמנה גם את המקלדת, צלם, מקלדת לא לשכוח. מוש. פה אני רק צריך לשנות את זה לא משנה את זה על US. מה יהיה? אנשים. לא בא לי להיות לבדי. זה עצוב. זה עצוב. אנשים. Start a game for. הנה, בן אדם. Start. לא, הוא נטש אותי. אכלתי נטשה. בוא נעשה עוד צלם, תתקרב. לא במרחק שלא יודע מה. הנה אנשים. שימו רדי. חבר'ה, והתחלנו את המשחק, אוקיי. יש פה שוטרים שמנסים לעצור לנו את השליטת בנק. אני נכנסתי, צריך לפתוח פה את המחשב. למי שרואה כרגע יש לנו פיסטולים. הלכתי טיפה לצד. לצד התקיפה מושלמת. צריך להרוג את השוטרים ולשתות את הבנק, להיכנס לאוטו. קיצר עוד מלא דברים. הם גם מוציאים ממו, מי שלא יודע. יותר נכון מי שלא שיחק בזה. לי קשה כי אני דרך נייד, אז קשה לשחק, אני רגיל נגד עם נייח, אבל אני יכול להסתדר. ננסה לפחות. שוטר. שתות החויצ'ץ'. תחשוב טוב על מה אתה עושה. אוי, רגע, אין לי אמו. מה הקשר? יש לי. מסתובב. קוליסי. רגע, התיקים בבנק נפתחו. נו, די, למה זה כל כך קשה לזוז? פתחו את הבנק. עוד 40 וכמה שניות. רגע, מאחורה. אוי, רגע, אני לא רוצה למות. אוי, יופי, סוף סוף הם באמת התחילו לראות שתי הצדדים. 12 שניות. אין לי אמו. בוא לפה, אגמור אותך. זה קשה. הנה הבנק נפתח. בוא ניקח תיק. מלא כספים. תיק עליי. לרוץ! שים את התיק. כרגע אנחנו משיגים. תיקח את התיק. ללוץ. מתבצעת ללוץ. שיתנו לי קאבר. איפה הבן אדם האחרון? טריק טראק בעליו. למה הוא לא בא? שיכנס. הוא מושך לנו זמן. אפילו. טריק
וואלה בום טריקה לה לה לה. טריק טרק וואלה בום טרללה יו טרללה. הנה 5 שניות. 5 שניות זהו, אנחנו עופים מפה ואנחנו נצח. let's go. בוא נראה. עם 7,500 כסף יצאנו. עכשיו בוא נחזור ללובי. תחזיר. וחברים, זהו להיום. אם אתם רוצים עוד סרטונים, תעקבו לחלק 2. ביי.